משחק המחשב הפופולרי של הספורט הפופולרי חוזר במתכונת חדשה, ועכשיו שחקני כדורגל ישראלים בולטים שם יותר ובפרטים מלאים. ההדגמה בכתבתו של ציון אנוס. מעטים השחקנים בעולם שזוכים לכבוד הזה, העתקה מושלמת של דמותם לאנימציית מחשב, בעצם כמעט מושלמת. פה הם ניסו לסרוק את הפרצוף שלי, כמו שאתם רואים, הוא לא כל כך דומה, אבל כשמסתכלים עליו הפרצוף תוך כדי המשחק ובפרופיל ובאופן הריצה הוא די דומה. מה ששמתי לב. במציאות אתה יותר יפה. אתה אמרת. מדי שנה נבחרים כמה מכוכבי הכדורגל הגדולים בעולם להיכלל במשחק המחשב של פיפה. השנה נבחרו בין השאר דוידס מהולנד, אנרי מצרפת וגם גרשון מישראל. לא בגלל שאנחנו מעצמת כדורגל, אלא כי מחירות המשחק כאן ביחס לאוכלוסייה הן מהגבוהות בעולם. כל שחקן חובר לחליפה מיוחדת עם 42 חיישנים, המצלמות האופטיות קלטו כל תנועה שהפכה מיד לצורה הזו, ועליה הולבשה מאוחר יותר הדמות הממוחשבת של קפטן הפועל תל אביב. התוצאה הסופית מוקפדת מאוד, גם בחיקוי המדויק של האופן שבו גרשון בועט פנדל, וגם בסימן ההיכר שלו אחרי שהוא מבקיע שער. הם שאלו באמת מאיפה התנועה הזאת לקוחה, ואמרתי להם שיש לי אח שהוא בעצם גם שחקן תיאטרון בקאמרי. אבל השבוע כשגרשון משחק ומבקיע, הדמות שלו עושה דווקא סלטה. המשחק הנגב הוא מול נבחרת פלסטין, עוד אחד מחידושי פיפה השנה. כמו גם הוספת הכוונים ואנשי הביטחון במגרש, למעשה, רק דבר אחד חסר כדי לתת לגרשון תחושה של משחק אמיתי. כאן, אף אחד לא מקלל אותו.